אנחנו ממש נשמע עכשיו מה חושבים על זה. יריב מוזר, הוא מפיק ובמאי קולנוע. ברק איימן, יוצר דוקומנטרי וראש המחלקה לקולנוע בבית ברל, שלום לשניכם. שלום, שלום. מי שהטיל פצצה אתמול אגב זה פוטין, בואו לא נתבלבל. זה נכון. הוא הטיל והרג 17 אוקראינים חפים מפשע. אז לפני שאנחנו מגיעים לשאלה האם אנחנו בעד ונגד מה בדיוק אומר דבר כזה, נעשה למאזינים שלנו איזשהו סדר. יריב, נתחיל איתך. למה בכלל שמדינות יחתמו על הסכמים לעשות סרטים? מה זה עוזר לך כבמאי? למה צריך את זה? הדבר הזה בעצם מאפשר לשתי מדינות להשקיע כסף בסרט אחד, והסרט הזה יוכר כהפקה מקומית, לאומית אפשר להגיד, באותן שתי מדינות. זאת אומרת, סרט כמו בן גוריון אפילוג שאני עשיתי לפני מספר שנים, הייתה הפקה קופרודוקציה עם צרפת וגרמניה, כסף הגיע מצרפת ומגרמניה, בתנאים מסוימים הייתי צריך לקחת אנשי צוות מסוימים לקחת מצרפת ומגרמניה, כמובן להוציא חלק מהכסף בצרפת וגרמניה, ואז זה יוכר כסרט גרמני, צרפתי, ישראלי, אף על פי שהבמאי הוא ישראלי, והנושא, התוכן, בן גוריון, הוא כמובן תוכן מובהק ישראלי, אבל יש להם עניין בו, והם שידרו אותו, והוא הצליח שם בדיוק כשם שהוא הצליח כאן. אז זה בעצם המשמעות של הסכמי קופרודוקציה שמדינות חותמות ביניהן. במילים אחרות, יריב, סליחה על הבוטות, בלי הסכמים בין מדינות, יהיה חצי כסף. בוא נגיד שעם ארצות הברית אין לעולם הסכמים, כי לארצות הברית אין שום אינטרס. העולם הקולנוע שלה הוא מסחרי, הוא עובד על פי כללי השוק בלבד, אבל העולם מחוץ לארצות הברית שנלחם וזה הזמן גם להגיד, גם אנחנו נלחמים כאן, שהממשלה תמשיך ותשקיע כספים בסרטי קולנוע ישראלים ובטלוויזיה ישראלית דוברת עברית, אז לנו כשם של הצרפתים ולקנדים ולגרמנים יש אינטרס לשמר את התרבות שלנו, ואנחנו עוזרים אחד לשני בדברים האלה. אז ברק אומר יריב, זה בסך הכל טוב לקולנוע, עוד הסכם עם עוד מדינה, יש הזדמנות לעוד במאים שירצו בכך לעשות סרטים? זה כל כך מעצבן אותי שאני לא יודע מאיפה להתחיל בכלל. מההתחלה? יריב, אם ממשלת אריתריאה הייתה רוצה עכשיו לחתום על הסכם קופרודוקציות עם ממשלת ישראל, היית מקבל כסף מממשלת אריתריאה, שזה אחת המדינות הכי חשוכות, אלימות ודקניות בעולם. זאת אומרת, אין גבול למקומות שלהם אפשר להידרדר בשביל לקבל כסף לעשות סרטים. אני חושב בדיוק להפך, שיתוף פעולה עם רוסיה, בזמן שרוסיה קוטשת והורגת אנשים חפים מפשע באוקראינה, זה יכול להמיט אסון על תעשיית הקולנוע הישראלית. כי לא רחוק היום שבו כל תעשיית הקולנוע הישראלית תהיה מוחרמת ובצדק על ידי העולם, מה שנקרא הנאור, בגלל שהיא משתפת פעולה ומלבינה את הפשעים של מדינות מתועבות כמו רוסיה, שעושה את הדברים האיומים והנוראים שהם עושים. איך אפשר לחתום על הסכם כזה עם מדינה שבדיוק אתמול עשתה את הפשעים הנוראים האלה באוקראינה, וכובשת ורומסת והורגת? איך אפשר לעשות דבר כזה? אני לא מבין, מה, אין גבול? אין תחתית? לוקחים כסף מכל מי שמוכן לתת? סליחה שאני קוטע אותך, אבל מי כמוך יודע שעלינו נאמרים בדיוק אותם דברים מאז הכיבוש של 67. אני יודע שאתה תגיד שבצדק, אבל אם היו אותם חרמות של יוצרים מאנגליה ועוד מכל העולם, כלפינו, כלפי ישראלים, לא היו מקרינים לא את הסרטים שלך ולא את הסרטים שלי בפסטיבלים בעולם, לא היו עושים איתנו קופרודוקציות, כסף ישראלי באשר הוא ישראלי, ושנינו יודעים שאנחנו מצליחים לקבל כספים מקרנות על אף שהסרטים שלנו מבקרים את הממשלה, בטח הנוכחית ובטח גם קודמות, ולמרות זאת, אנחנו מתנגדים לחרמות עלינו, ואני חייב להגיד לך, אני מתנגד לחרם על יוצר באשר הוא יוצר, לא משנה מאיזה מדינה הוא מגיע. אבל אנחנו לא מחרימים פה יוצר, מחרימים פה מדינה. מחרימים פה מדינה. לא, ברגע שאתה טוען שאתה לא תיקח כסף מרוסיה, ויבוא יוצר רוסי שהוא מתנגד משטר, והוא הצליח לקבל כסף מקרן רוסית, ואני בוחן כל מקרה לגופו, לא כמוך. שיבוסתם לו. אז אני אצליח לעשות איתו כשם שאני רוצה שיוצר גרמני שמתנגד לממשלה המתועבת הנוכחית, יסכים לעשות איתי קופרודוקציה על סרט שלי, אז אני לא רוצה לפתוח את הפתח שיחרימו מחר את כל יוצרי הקולנוע הישראלים. זה בעצם מה שאתה עושה, ברק. קודם כל, אגב, אני באופן אישי, ואני לא מייצג אף אחד חוץ מעצמי, אני גם הייתי מוכן להפסיק לעשות סרטים, אם החרם עליי היה מביא לסוף הכיבוש.
אתה מייצג גם את בית ברל, ולצערי האמירה הזאת שלך... רגע, חברים, שנייה. בואו נעשה שנייה, רק ננסה להבין שני דברים שמעניינים אותי, לכל אחד מכם שאלה. ברק, אתה ממליץ שכל מדינות העולם יחרימו את הקולנוע הישראלי? לא, זה לא מה שאמרתי. אם לא יעשו שיתופי פעולה. לא, אמרתי שהטיעונים של יריב בעיניי מגוחכים, כי כשהוא מדבר על זה שאנחנו מקבלים כסף מקרנות הקולנוע הישראליות, אתה מוכן לתת לי לסיים, שהוא אומר שאנחנו מדברים על החרמת קרנות קולנוע ישראליות, למשל, יש קרנות ויש קרנות. אני באופן אישי למשל לא מוכן לקבל כסף מקרן קולנוע שומרון, שהיא קרן שמקדשת ומסמלת את האפרטהייד הישראלי במלוא קיורו. יכול מאוד להיות שיריב מוזר כן היה מסכים לקבל כסף מקרן קולנוע שומרון. לקבל ממנה כסף. אבל באותה מידה הם אומרים את זה על כל הקרנות הישראליות ברק. אין להם שום הבדל בין קרן חדשה, קרן הקולנוע הישראלית, שזה מגיע לכיבוש ולשטחים. ישנם יוצרי קולנוע בעולם שקוראים כבר שנים להחרים כל קול שמגיע מישראל, כולל אותך וכולל אותי, ואתה יודע את זה. אבל יריב, רגע, שנייה חברים, שנייה. יריב, השאלה היא, האם כשארצות הברית והאיחוד האירופי ובריטניה, והמערב בכללותו אומר, עם האישה הזו, אנחנו מטילים עליה עיצומים, איתה אנחנו לא עובדים. האם ברמה האישית, אולי זה צעד אחד אקסטרה? אני מדברת על שרת התרבות הרוסית, אולי זה טיפה ליותר מדי. אני לא עושה סרטים עם שרת התרבות הרוסית, כשם שכשבאים לעשות סרט איתי, לא עושים סרטים עם מירי רגב, או איך קוראים לו, מיקי whatever. זוהר, מיקי זוהר, שר התרבות. שר התרבות מיקי זוהר, עושים סרט איתי. אני זה שמקבל את הכסף מהמדינה ועושה איתו סרט, ומסתכל בלבן של העיניים ליוצר מולי בגרמניה או בצרפת, אותו מפיק סרטים שמחליט לעשות איתי קופרודוקציה. אותו דבר, אם יבוא אליי יוצר קולנוע גדול רוסי, וכולנו יודעים שיש קולנוע רוסי אדיר, אדיר, וגם איראני דרך אגב. קולנוע איראני הוא הקולנוע המוביל היום בעולם. הלוואי ויכולנו לעשות קופרודוקציות עם יוצרים איראנים. ואני אבוא ויגיד יותר מזה, אני גם מוכן לעשות קופרודוקציה עם יוצר עזתי או עם יוצר פלסטיני באשר הוא יהיה. לצערי הם לא ירצו לעשות איתנו. אני רוצה לתת לקולות יצירה בכל העולם את חופש הביטוי, לבטא את עצמם, ואני זה שאחליט עם כל מקרה לגופו, אני רוצה לעשות איתו שיתוף פעולה. אין שום בעיה, תעשה איתו שיתוף פעולה עם כסף שאתה תגייס בכל מיני מדינות בעולם. אני בודק תלבין את פשעי הכיבוש הרוסי. ומה עם פשעי הכיבוש הישראלי? הרי זה בדיוק מה שאומרים עליך, שאתה לוקח כסף ממשרד התרבות לכל הסרטים שלך, לא עשית סרט אחד בלי כסף מהמדינה הזאת, ועל זה אומרים לך שאתה משתף פעולה עם הכיבוש. אני במקרה יודע שאתה לא משתף פעולה עם הכיבוש, ועדיין הרשית לעצמך לקחת כסף ממשרד התרבות הישראלי ומהקרנות הקולנוע שמקבלות ממנו כסף. אז מה? אז לא שיתפת פעולה עם יוצרים בגרמניה וצרפת? שיתפתי, ואתה גם באמת חברים, ברק הימן, יריב מוזר, אנחנו צריכים לסיים את השיחה הזו, אנחנו מרגישים את... אבל תמשיכו לעשות קולנוע טוב, שניכם, בדיוק. העיקר שיהיה לכם כסף ושתעשו קולנוע טוב. בהצלחה ליריב, בהצלחה לכולם, ובגדול די לכיבוש, גם הרוסי וגם הישראלי. ואם אפשר לנצל את הקריאה, יש סרטים כל כך טובים בבתי הקולנוע. מעולים, את יודעת שהייתי ישראלים ושאינם, לכו לראות קולנוע. הייתי בבית קולנוע. רונן, אתה מגיע ביום ראשון לסרט. אז יריב עושה קידום לסרט שלו בגולדה, אבל בלי קשר לזה צריך להגיד שהייתי השבוע בית קולנוע ומלא סרטים, כולל ישראלים, ובאמת כיף חיים בקולנוע.